לא תשוק שכיר עני ואביון מאחיך, או מגרך אשר בארצך וישעריך ביומו תיתן שכרו ולא תבוא עליו השמש, כי אני הוא ואליו הוא נושא את נפשו, ולא יקרא עליך אל אדוני והיה וחטא. לא יומתו אבות על בנים, ובנים לא יומתו על אבות, איש בחטאו יומתו. לא תטה משפט גר יתום, ולא תחבור בגד אלמנה, וזכרת כי עבד היית במצרים, ויפדך אדוני אלוהיך משם. על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה, כי תקצור כצירך ושדך, ושכחת אומר בשדה, לא תשוב לקחתו לגר, ליתום ולאלמנה יהיה, למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך, כי תחבוט זיתך לא תפאר אחריך, לגר ליתום ולאלמנה יהיה, כי תבצור כרמך לא תעולל אחריך, לגר ליתום ולאלמנה יהיה. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים, על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה, כי יהיה ריב בין אנשים, וניגשו אל המשפט ושפטום, והצדיקו את הצדיק, והרשיעו את הרשע, והיה אם בין הכות הרשע, והפילו השופט, והיכהו לפניו כדי רשעתו במספר. 40 יכנו לא יוסיף, פן יוסיף להכותו על אלה מכה רבה, ונקלע אחיך לעיניך. לא תחסום שור בדישו, כי ישבו אחים יחדיו, ומת אחד מהם, ובן אין לו, לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר, יבמה יבוא עליה ולקחה לא
לאישה ואיבמה, והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת, ולא ימחה שמו מישראל. ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו ועלתה יבימתו השערה אל הזקנים, ואמרה מעין יבמי להקים לאחיו שם בישראל, לא אביה במי. וקראו לו זקני עירו ודיברו אליו, ועמד ואמר לא חפצתי לקחתה. וניגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים, וחלצה נעלו מעל רגלו, וירקה בפניו, וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו. ונקרא שמו בישראל בית חלוץ הנעל, כי ינצו אנשים יחדיו איש ואחיו, וקרבה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו, ושלחה ידה והחזיקה במבוסיו, וקצותה את כפה לא תחוס עיניך, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן, גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה, גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך, כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה, כל עושה עוול. זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרך בדרך, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. והיה בהניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ, אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה. תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח.